יוצאים לשנות מזמינה אותך ואותך להצטרף ולהשפיע על המציאות החברתית והפוליטית בחברה באנו חיים. בכל שבועיים פעילות ופעילים יציעו לאן כדאי לצאת בימים הקרובים על מנת להשפיע, לשנות, להפגין ולמחות, לצאת לפעולה ישירה ואף לרכוש מידע ביקורתי. יוצאים לשנות, הנה מתחילים. שלום, אני בר, אני אחת מהמתנדבות בסלון מזל, שהוא מרכז להפצת מידע לשינוי חברתי. מה שיש לנו בסלון מזל זו חנות עם מוצרי סחר הוגן ומוצרים אקולוגיים במחירים שווים לכל נפש. חוץ מזה יש לנו ספרייה גם להשאלה וגם למחירה עם ספרים במגוון נושאים מפמיניזם, גלובליזציה, הסכסוך הישראלי-פלסטיני ועוד ועוד. חוץ מזה הדבר שהכי מגניב בעיניי בסלון זה האירועים. אחד האירועים המאוד מאוד מיוחדים, אירועי השיא שיש לסלון מזל, זה יום ללא קניות. בארץ שלנו נראה כאילו לא משנה מאיפה הגענו, מאיפה סבתא וסבא הגיעו, לכולנו יש בערך את אותה תרבות, והיא תרבות הצריכה. ואנחנו רוצים להציב משהו אלטרנטיבי במקום, וזה מה שמאוד מיוחד ביום ללא קניות, שהוא לא רק מוחה על משהו שהוא לא בסדר, אלא גם חוגג משהו אלטרנטיבי, תרבות אלטרנטיבית. תרבות של חופש, של קהילה, של יצירה עצמית. אנחנו נתחיל במסה קריטית של רוכבי אופניים שיצאו מכיכר רבין, ירכבו עד לשדרות וושינגטון ויפיצו את רוח יום ללא קניות בכל תל אביב. הם הגיעו לשדרות וושינגטון בשביל לחגוג עם כולנו בג'אם סשן, שיהיה פתוח לכולם, מוזיקאים, אתם מוזמנים לבוא, להצטרף לשדרות וושינגטון ולנגן איתנו. בסלון מזל עצמו, בסלם ה-50, אנחנו ב-3:30 נפתח שוק קחתן, כולם מוזמנים להביא חפצים וכמובן לקחת, תביאו דברים שווים. שלום, אני הנה אמורי, אני עובדת בעמותה לעצמה כלכלית לנשים. העמותה מסייעת לנשים מקבוצות אוכלוסייה מוחלשות לשפר את מצבן הכלכלי על ידי פיתוח יזמות זהירה ופתיחת עסקים קטנים. העמותה הוקמה בשנת 2000 על ידי קבוצה של נשים פמיניסטיות מחיפה. עד היום הוקמו בעזרת העמותה כ-1,000 עסקים. אני מזמינה אתכם לכנס השנתי של העמותה שיעסוק בכיוונים חדשים לפיתוח כלכלי וקהילתי. הכנס יתקיים ב-26 לנובמבר. בכנס יהיו פאנלים שונים בנושאים שונים. הפאנל המרכזי יעסוק בפיתוח נכסים אישיים כמרכיב חיוני ליציאה מעוני, שאותו תעביר גברת קארול ויימן, שהיא מומחית שעוסקת כ-20 שנה בתחום של פיתוח נכסים וחסכונות באוכלוסיות מוחלשות בעולם. בפאנל זה השתתף גם פרופסור שלמה סדירסקי ממרכז אדווה, שייתן את הפן של פיתוח מדיניות שתאפשר בעצם פיתוח נכסים וחסכונות. אני מזמינה את כולכם להשתתף בכנס ביום ד' 26 בנובמבר בבית דני בשכונת התקווה בתל אביב.